אני. איזה גל גדות. טוב, אז היום באוטו אני מארחת כוכבת בינלאומית, כמובן שאני מדברת על ניקי הצ'וואווה מראשון לציון, אז קבלו אותה, ניקי! איפה היא? היא, לא הבאתי אותה. מה זה לא הבאתי אותה? איפה היא? אוי, אפשר לחשוב על פתרון אחר? טוב, איך קוראים לך? אביתר. טוב, אז התפקיד שלך היום זה לקחת אותי לגן שעשועים, יש לי שם כזה ישיבה עם ידידים וזה, לא לצחוק. אני צריכה שתעצור לי בתחנת דלק נביא מיץ תפוזים. תפוזים למה? זה מה שנתנו לי להביא. אז בגלל שאתה נוסע באוטו שלי, אנחנו נפתח את האפליקציה של ישיר צעיר, ואני מגדירה את הרכב שלי, ככה שאתה יכול לנסוע בביתך, סבבה? או oh, יא! Yeah. יש דיל? יש דיל. יאללה, יוצאים. בום. את האמת, אני הכנתי את כל השאלות לכלבה, ועכשיו אני איתך, אז כאילו... אוי, מצב לא נעים. מה... אתה יודע שקילו נוצות וקילו ברזל זה אותו משקל? כן. אתה יודע שגוף האדם זה 70% מים? כן. אז יש לך רישיון על אופנוע ועל זה, מה, איזה טסט עברת? באוטו עברתי טסט שלישי. תתבייש! טסט שלישי! תאמר, קודם כל אני מביא כבוד. אמנם אין לי רישיון, אבל טסט שלישי! טוב, אביתר, אני הבאתי אותך לכאן כדי לדבר על נושא רציני שחשוב לא רק לי ולא רק לך, לכל מדינת ישראל. יש לך 7 מיליון עוקבים בטיקטוק. כן. 7 מיליון! הלו, הלו, זה כבר 9 מיליון. איך? עם ניקי, מה זה? יש לך יותר עוקבים בטיקטוק מלבריטני ספירס. יואו, יש לך יותר עוקבים מקריסטינה אגילרה ויותר מגל גדות. ניקי דיבה אמיתית. בוא נפתח רגע, אוקיי? אני בן אדם שיודע לדבר ולעשות דברים עם הידיים, יש לי 100 עוקבים. וואו. בטיקטוק ו-50 קניתי, אוקיי? איך אתה לקחת כלב ועשית 7 מיליון עוקבים? יש לו יותר עוקבים מלגל גדות! יש לו יותר עוקבים מלגל גדות! אני. מגיעה למצב שיש לי עוקבים יותר מבריטני ספירס. אני רוצה לקום בבוקר לא לעשות כלום. שישלחו לי לאכול, שישלחו לי מנקה, הכל ואני אתייג. מה שאת צריכה לעשות זה לא להיות חצופה, מה שנקרא, באמת חוצפנית. לדבר למצלמה, לא להתבייש, תעשי שטויות, תתפרעי ותעלי הכל. בסופו של דבר הכל תופס. ולניקי יש זוגיות? ניקי כמו שאת רואה בטיקטוק, באינסטגרם, בכל מקום, קצת קשה לה להיות נחמדה לאנשים. איך הילפת כלבה להיות כזאת מניאקית? נתתי לה לראות את הבורקס, ואז היא הבינה מה זה המהות של ישראלי, שזה לא להיות פרייר. אם משהו לא במקום, היא יוצאת עכשיו, עונה. ואם גונבים לחנייה? כמו שוטר תנועה שתפס מישהו נוסע על 200, היא לא משחררת. לאט לאט אני הולכת וכאילו מאבדת בעניין. לא, מה, ניקי, שומעת, תכירי אותה, תלחיצי לה את היד, היא תעביא בה. כן? כן. אז למה לא הבאת אותה? טוב, אז עצרנו בצד כי אנחנו אנשים אחראיים. אני רוצה להסתכל במדדי הנהיגה שלך באפליקציה של ישיר צעיר. בוא נראה איך אתה נוהג. מה זה? אפס האצות, אפס פניות חדות. איזה נהיגה של מלך. היה שווה את השלישי, אתה רואה? למדת כל כך הרבה שיעורי נהיגה. כן, אני... בואי, תביא כיף פשוט ש... בום! מי המלך? צ'לה! טוב, בואו נעשה אילוסטרציה. זו ניקי. אוקיי. איך היא מתנהגת בנסיעה? וואי, ניקי חולת נסיעות. או שאני שם אותה עליי, כדי שיהיה לי גם תמרון שהיא לא תזוז, אם זה נסיעות ארוכות. איזה חמור. סתם. ואז היא פשוט מסתכלת על הדרך, מסתכלת על הנוף, היא ממש בוחנת. היא בוחנת. הוא מהנהן. הוא מהנהן, כן. כל דבר שאתה אומר, הוא בולע בשקיקה. הוא מסכים. באמת, איפה החיים שלך היו לפני ניקי? הייתי עושה המון משחקי מילים, בעיקר תכנים צהליים, כי הייתי חייל. אוקיי. הייתי עושה ים סרטונים על מדים, היו עולים בעמודים החזקים, כאילו... ואם אתה עכשיו מעלה משהו ואין לייקים? אני פשוט אומר לי ניקי, ואיזשהו הכל מסתדר. יש לה שם קומבינות עם טיקטוק. טוב, אז הגענו לגן שעשועים, אני הולכת להיפגש עם הידידים שלי, אנחנו נכבה את האפליקציה של ישיר צעיר, אוקיי? אנחנו אוקיי. ניכנס, סיימנו את הנסיעה, חיבינו את האפליקציה, תודה. אז הבאתי לך מתנה קטנה ממני, יא, פיצוי. תודה רבה, בבקשה, מה זה? בבקשה, קצת משהו בשבילך. לא. תראו איזה לא. יופי, איך הוא שמח. חולצה של ניקי, מין אוברול, אפילו יש כאן כזה ריץ' רוצ'ים, תראו. זה מרבה. תראו איך הוא שמח, איך הוא נהנה, זה חולצה של ניקי, זה בשבילך. רגע, הבאתם גם לי חולצה? לא.
זה בטוח יעלה עליך בשלב מסוים בחיים. אני יכול גם לבוא? לא, מה נעשה איתך שם? קיצור, תחכה לי פה, ואני באה. יאללה. מה זה? זה נראה כמו סוכה.